למודול אינסייטס, אשר נותן לכם את הנתון הנכון, ברגע הנכון, מול הלקוח המתאים, הוספנו דשבורד יעדי מחירות, קל לעדכון ותפעול. דשבורד למנהל, השווה בין סוכני מחירות בהשגת יעדים כספיים, תומך בשקל או באחוזים מהיעד. דשבורד לסוכנת המחירות, יעדים חודשיים, מעקב בהשגת היעדים, מעקב מחירות בפועל מול יעד לכל לקוח, מעקב מחירות בפועל מול יעד פר מותג. יעדים ללקוחות B2B בפורטל הלקוחות Storefront. תוכניות נאמנות מועדון לקוחות, התקדמות בתוכנית. השלמת רכישות להגעה ליעד המזכה. הגדר ושנה יעדים בבק אופיס תוך דקות. בפפרי כל הטוב הזה ניתן לעדכון ושינוי בקונפיגורציה בלבד. המודול מוכן כבר בפלטפורמה, קל לתפעול על ידי מנהל המחירות והסוכנים עצמם.